ואיך שהגענו והכננו את האוטו וזה, ישר קלטנו את, את המבנה הזה. הוא מאוד בלט לנו, מאוד עניין אותנו. שמחנו מאוד לגלות שהמבנה הזה מיועד להיות בעצם הבית של טרמינל העיצוב ירוחם, ושהוא צריך שיפוץ. והתהליך היה מאוד מעניין מהרגע הראשון, לגלות את המבנה לא רק מבחוץ אלא גם מבפנים, לגלות את ההיסטוריה של המבנה. איך שהגעתי לירוחם לא היו מקומות אחרים, רק בית התרבות קראו לו, ושם היו חתונות, בר מצוות, הכל שם, זה מה שהיה. ואחיינית התחתנה שם. אני מירוחם משנת 1964, הגעתי כמורה חיילת. אחד החדרים היה ספרייה, ואני ניהלתי את הספרייה המקומית כמה חודשים. המקום היה מאוד פעיל, מאוד הומן, מאוד רועש, מאוד צועד. אחת התרומות של מפעל אקרשטיין לירוחם היה משטח הסקטלנד, שנתן מקום ומענה לילדים בשעות הפנאי, להורים. הוא נפתח בשנת 80, זאת אומרת, את הסקטלנד פתחו בשנת 87. היינו עומדים בתור, הם מזכירים סקטים, ורוכבים שם, ממש היה, הייתה חוויה נעימה, כיפית. ובמקביל זה היה גם מועדון של גמלאים. וכל הגמלאים של ירוחם היו מגיעים לשם וראו בזה את הבית השני שלהם. נדבתי פעמיים בשבוע, הייתי הולכת תופרת להם, מפות לשבת. וכולנו היינו משפחה אחת. אם היה הדלקת נר חנוכה, אז כל היישוב בא להדליק את נר חנוכה. האחדות, ביחד, זה מאוד אופייני לנו בירוחם, וזה נמשך כנראה מכל השנים, זה הייחוד שלנו כאן. יעבור ליד החלון ויעשה ככה, יראה מה יש בפנים, כאילו הוא יראה בפנים יצירה. אז יהיו פה חוגים, סדנאות, הרבה למידה של עבודה עם הידיים, ועיצוב, כאילו, עיצוב זה גם עבודה עם הראש. אז חשוב מאוד השילוב הזה. לעשות פה את הפעילות של טרמינל העיצוב, שאנחנו בשאיפה שהפעילות הזאת תחזיר את המבנה לשימוש המדהים של התושבים פה, זאת אומרת שהם יבואו, שיהיה להם פה עוד חוויות מעניינות. אפילו עוד לפני שהשיפוץ נגמר, כבר היו פה כמה אירועים, שיתפנו בתהליכים שאנחנו עוברים, שיתפנו אפילו באופן חלקי בשיפוץ עצמו, כמו הקיר הזה, שבנינו ממש כחלק מסדנה עם התושבים, לימדנו אותם איך עושים את זה, לימדנו אותם איך לפרק משטחים, וממש באו בשמחה ועזרו לנו ועשו איתנו. אני בעצם מקווה שמי שייכנס לפה יגיד וואו כזה, ויהיה לו חשק לעשות משהו, ליצור, ללמוד, לחשוב על משהו חדש, ליזום. זה מה שהמקום הזה אמור לעשות. אני אתן לכם ברכה, שתצליחו ותהיה לכם הרבה הרבה הצלחה וחיים טובים, ותביאו אנשים עוד יגורו בירוחם, ותביאו הילדים שלכם, ופה יהיה להם טוב וחיים טובים.